שלום תמיר, היום נדבר בפוסטקאסט שלנו על הדרישות האוקראיניות העקביות לקבל מישראל מערכות הגנה נגד הכלים האוויריים שמפעילה נגדה רוסיה וגורמת להם אבדות ונזקים גדולים. ישראל בגלל המצב בסוריה והנוכחות הרוסית בסוריה החליטה שהיא לא תספק לאוקראינה מערכות תקיפה אבל, וקולות כאלה נשמעו בימים האחרונים יותר ויותר יש יותר תמיכה בכך שישראל תספק לאוקראינה מערכות הגנה. אין סיבה שישראל לא תספק לאוקראינה מערכות הגנתיות. ההתעקשות שלנו לא לספק מערכות כאלה תתנקם בישראל בטווח הארוך. כשאנחנו ניקלע לצרה גם העולם יעצום עיניים. אני חושב שמול הזוועות שהרוסים עושים באוקראינה זה ממש פשעי מלחמה, ישראל הייתה צריכה לחשוב פעמיים או שלוש אם לספק לאוקראינה מערכות הגנה, היום שר הביטחון בפגישה עם שגרירים אמר שישראל תהיה מוכנה לספק לאוקראינה מערכת התראה כמו של פיקוד העורף שתתריע באיזה אזור הולך לפגוע את טיל או פצצה. זו התקדמות קטנה, אני חושב שבגלל הבחירות הנושא הזה קצת נדחק הצידה וכרגע אי אפשר לקבל החלטה כי אי אפשר לקבל כמעט שום החלטה בבלגן שהולך במדינה הזאת בגלל הבחירות בעוד שבועיים. אני חושב שישראל צריכה להקדיש מחשבה גם לבקשה האמריקאית שישראל תסייע. אנחנו כאילו מתעלמים מכל העולם ובעיקר מהידידה הגדולה שלנו ארה״ב שביקשה הנשיא ביידן בביקור בארץ ביקש שישראל תסייע. האוקראינים ביקשו לפני שבוע הייתה פנייה מפורשת. הרוסים אחרי שהשר נחמן שי הביע תמיכה באספקה כזאת הרוסים הזדרזו לאיים על ישראל כמובן, שצעד כזה יתנקם בה. הנושא הוא נושא כבד, להגיד אנחנו לא מספקים מערכות הגנה למדינה שנהרסת על ידי רוסיה, זה דבר רע מאוד. בהחלט, ההספקה של מערכות צבאיות נקרא לזה כך, הגנה, התקפה, מערכות צבאיות היא משהו שבעצם כל מדינות העולם החופשי מספקות, כולל אוסטרליה, כולל קנדה, שלא רק מדינות אירופאיות. ישראל, כפי שאמרת, בחרה לא לספק. בזמנו ההחלטה הזאת נראתה סבירה, מכיוון שהרוסים היו נוכחים בסוריה, לא היו חייבים לאף אחד שום דבר, ויכלו להמשיך ולקיים את הדיאלוג איתנו, שבעצם הוא מוכוון כנגד איראן. היום, כשהרוסים תלויים באיראן בעצם, באספקת נשק התקפי, מל"טים, טילים וכדומה, לא נראה לי שהרוסים יוכלו להגיד משהו לגבי הנוכחות שלהם בסוריה. הם לא יצאו נגדנו בפעילות בסוריה, אבל אני לא חושב שאפשר לסמוך עליהם היום שישמרו בסוד, למשל, את עדכונים שאנחנו נותנים לפני תקיפות, נושאים כאלה. כך שמה הם יכולים לעשות לנו בסוריה, הרוסים כרגע לא יכולים לעשות לנו הרבה. תוצאה שתצא מהמלחמה באוקראינה, תשנה את כל המצב הגיאו-אסטרטגי באירופה בכלל. גם במזרח התיכון לדעתי יצוצו כאן מערכות נשק חדשות, האיראנים ילמדו הרבה, יגדילו את ההשפעה שלהם בסוריה, זה ודאי היום. הם יקבלו הרבה מאוד ביטחון בשימוש התקפי במל"טים שלהם ובמשוטטים. לדעתי אנחנו חייבים להיכנס לפעילות באוקראינה עם... איזושהי דריסת רגל שם. הנושא של uh, מערכת הזעקה של פיקוד העורף הוא מצוין כנקודת התחלה, כי זה באמת מערכת uh, תוכנה uh, שמנהלת התראות, אפשר ליישם אותה יחסית מהר, היא מתחברת למערכות ההזעקה האוקראיניות, הכל יפה, אפשר לחבר אותה ל-SMSים או לאינטרנט. אבל מעבר לזה, uh, ישראל חייבת, לדעתי, חייבת לספק uh, מערכות הגנה אמיתיות, טילי uh, נ"מ, כיפת ברזל, יש שתי סוללות אצל האמריקאים שהאוקראינים יכולים לקבל מיידית וזה אפילו לא צריכה להיות החלטה ישראלית, בסך הכל אישור ישראלי, אני חושב שהם יכולים לעשות שימוש במערכות נוספות כאלה ואני חושב שגם אנחנו נלמד הרבה מהפעילויות האלה ונוכל להפיק לקחים, מסקנות ושיפורים לאמצעים שלנו. עד כאן לגבי התרומה הישראלית לאוקראינה אם תהיה, ונקווה שתהיה, נמשיך לעקוב ונעדכן בפודקאסים הבאים. תודה אריה.